שאלה 15. איזה זיהוי תכונות מספרים, איך רואים את זה? מה יכולה להיות התוצאה של הביטוי? איזה סיווג, זוגי או אי-זוגי? רואים את זה לפי התשובות, זוגי, אי-זוגי, שבר. זה הזיהוי והסיווג. איך נפתור את השאלה? יש שתי דרכים. הדרך הראשונה היא להשתמש בתכונות זוגי, אי-זוגי. העניין הוא שבתוך בי מסתתר מספר זוגי ואיננו בחזקה. זוגי בחזקת 3 זה עדיין זוגי. השאלה היא מה האינטראקציה עם 4. ולכן לא ניתן להשתמש בתכונות של זוגי זוגי. קודם יש לי חזקה שהיא חזקת 3, חזקה 2 וכו'. מה שנעשה אנחנו נבטא את בי שהוא זוגי באמצעות נעלם אחר. X מספר שלם. בעצם בי הוא זוגי ולכן הוא שווה 2X. X שלם כלשהו ו-2 הופך את בי לזוגי. אם אנחנו נסתכל את זה ברמה אלגברית, נציב אותו, נציב את ה-2X במקום ה-B, כמובן בסוגריים, חובה, ונפתח את הסוגריים, אנחנו נראה ש-4 ו-8 הם בעצם שבר, ו-A חלקי X בשלישית הוא או אי-זוגי או שבר. אוקיי, עכשיו, מבחינת החוקיות של הזוגי-אי-זוגי, תמיד אם אני מחלק מספר אי-זוגי במספר זוגי אחר, אני מצמצם את זה, זה יוצא 2, זה חלקי 2 כפול X בשלישית. אוקיי, עכשיו לא משנה מהו X בשלישית, זה לא משנה לי. זה יכול להיות זוגי ויכול להיות אי-זוגי. אין לי מושג, אני יודע ששתיים הוא בוודאות זוגי, שתיים הוא זוגי, זאת ההגדרה שלו. אי זוגי חלקי זוגי, תמיד שבר. תמיד שבר, ולכן התשובה הנכונה היא תשובה מספר 3, וזאת התשובה שנסלון.